בסדר? מה? זה לפני כמה חודשים? לא, זהו, טרי. התרגשתי לראות אותו, וקצת גרם לי, הסרטון גרם לי לדאוג לאור מצבו, כלומר אני רואה שהוא מאוד מאוד רזה, הוא חיוור. יש לי תחושה שהוא עדיין, שזה עדיין אותו יורם, שהוא לא נשבר, אבל אני מאוד מאוד דואגת. אני מאוד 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 דואגת להם, מאוד דואגת להם. הוא ללא תרופות, הוא עם שבר בירך שעכשיו בשלבי שיקום. אני לא יודעת מה מצבו מבחינת הליכה, אני לא יודעת מה מצבו הבריאותי. בסך הכל נראה שהבריאות שלו סבירה, שוב, יחסית לבן אדם בן 80 שכבר 73 ימים לא ראה אור יום, בקושי אוכל, אני לא יודעת מה מצב המים, שלא לדבר בכלל על תרופות. המצב הוא חמור מאוד, הוא חמור מאוד, אז נכון, הוא חי. הוא חי וזה משמח אותנו. אבל המצב הזה, הסרטון הזה רק מחדד לנו עוד פעם ועוד פעם את הדחיפות של הצורך בשחרור כמה שיותר מהר. אנחנו מצפים ואנחנו דורשים מהממשלה שלנו וממקבלי ההחלטות ומהקבינט שיקחו יוזמה ויעשו הכל, יעשו שמיניות באוויר, לא יודעת מה, ויגיעו לעסקה שבה ישוחררו כל החטופים.